taller de drap. אני כבר חוזרת. אבל זה בסדר, אתה תראה איך אני עושה את זה. Oh, cada
טובה! סוף סוף עשינו היסטוריה! באתי כדי לאכול ארוחת בוקר. אם אתה רוצה ללכת לדוג, תצטרך קודם להאכיל אותי. משהו מתוק. לא אשמתי שבלוטת הטעם שלי משתוקקת למשהו מתוק. אני משתוקקת למתוק ואני גם אשיג אותו. כן. טוב, אני צריכה לעשות את הכל בעצמי. כן, הטעם הכי טוב. הוא מתוק. אני חושבת ששברתי את השן שלי. אאוט! אאוט! קרעים בלי הרף מבטקים אכלתי, גם גליזות ועוגיות לרוב זללתי, זה היה טעים ומספק. בכל פעם שאני רואה מכולת, לאכול הכל יש לי כבר יכולת. עוגיות, סוכריות, ללקק. אומרים
שניות. כן, באתי כדי לאכול ארוחת בוקר. חיים מתוקים? זה לא דבר כל כך קל. המפתח להיות יפה. תראו את זה, זה כל כך מהמם. כן, אני כבר מבינה את חוקי האופנה. אם היופי לא קוסם לך, אף אחד לא מתעניין בך. מעייף כל כך ומעניין כל כך, זה ברור. יופי זה כל הסיפור. כאן פעמים אני בוחרת ומיד נראית אחרת. זה הזמן להיראות יפה. סומק וטיפונת אודם, כבר אני יפה מקודם, ובסוף אני אהיה מלכה. כבר ניסיתי את הכל, כמה עוד אפשר לסבול? לפעמים משעמם לי, קצת דיבור תמיד עוזר לי. זה די בוער לי, להשתדרג לי. כבר
הגזמתי. במראה שוב מסתכלת, את עצמי אני שואלת, המראה שלי אולי מצחיק. בעצמי שוב מתבוננת, האמת עכשיו מובנת, קצת טיפור אף פעם לא מזיק. למה אתה עדיין יושב? כל היופי הזה צריך להיות מצולם. יקירי, גם אתה רוצה להיות יפה כמוני? מגניב. כאן משה, מוכנה לעזור לך. Thank you.
בבקשה, דוב, אני מבקשת ממך יפה, תן לי לנהוג. או, וואו. אוי. שנגמרו השיפוצים. שנייה שאני יוצאת החוצה, נכון? טוב, אני לא מאמינה לך. אתה אשם בכל מה שקרה כאן. איך נשחק עכשיו? או באמת, תן לי לנסות לתקן. בוא ניקח עכשיו הכל לדוב. שהוא יוכל לתקן את זה. דוב, אתה בבית?
הבית. קדימה, בוא ניקח את כל הכלים מהמחסן. או, וואו, מה הדבר המשונה הזה? ואני גם מחזיר את הכדורים. הנה, אני מחזירה אותם, והם טובים כמו חדשים. אני אפתור את התעלומה על המיקרופון נחצו ומה שווה